האמרה שלך היא מאוד מאוד אישית, יש שם איזושהי זעקה אישית שלך לדברים שאתה רוצה לשנות בעצם. מאיפה זה מגיע? זה משהו שאתה כותב? זה משהו שכותבים בשבילך? זה ספונטני קורה? תראי, הצוות שלי ובעיקר תמיר, שהוא האמון על הנושא של הפייסבוק, אנחנו קוראים לזה לדבר קבלית. יש שיח כזה שכולם מכירים אותו, לדבר קבלית, זה יכול להיות רעיון שאני מביא אותו, אבל הדובר שכבר יודע לדבר איתו, לדבר אותו, ואם הוא לא יודע לתת את השיח הזה, אז אני אישית יושב וכותב את אותו סטטוס. אם זה לא מייצר שיח ולא מייצר סוג של אינטראקציה, ואפילו מנקודת מבט שלי, ככל שאני מצליח להרגיז יותר את הצד השני, זה שלא מסכים איתי, אז אני יודע שהצלחתי. אתה מגיב לכאלה שבעצם מגיבים לך דברים שליליים או שמרגיזים אותך בחזרה? בעבר, בתחילת הדרך, הייתי מגיב מאוד כך, בחס, ומגיב לכל אחד ואחד, ובסופו של דבר זה לא נכון. ואני רואה שבטוויטר אתה הרבה יותר פתוח. זאת אומרת, בטוויטר אתה מעיז, אתה מגיב לאנשים, אתה מנהל שיחות, זה משהו שהוא הרבה יותר נוח לך להתנהל בו, נכון? אני צודקת? את צודקת באופן חלקי. הייתי שחקן מאוד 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 בטוויטר, ובשלב מסוים הפסקתי, ואני חושב שיקח לי גם זמן לחזור, כי פתאום הרגשתי שאני חלק מקבוצה שיודעת וחושבת, שיודעת הכל. אם אתה רוצה למצוא פתרונות, גש לטוויטר, כבר יימצא הפתרון לכל החולאים ולכל הבעיות ולכל הרגשות. באמת הרגשת שמצאת פתרונות לכל דבר בטוויטר? ברור שלא. אלא העניין הזה של סוג של, זאת הייתה כתיבה מתנסית. טוויטר אמור להיות שיח, כן. ולא סוג של התנסות, אולי גם שלי במידה מסוימת. כן, יש זמן, אפילו יש לי זמן לקרוא, וזמן להזין למוזיקה, נכון, ואפילו להגיע בלילה ולראות סדרות שאני אוהב. אם היית יכול לסכם לי במשפט או שניים בכתיבה ברשת, למה לבחור בך, מה היית אומר לי? הייתי אומר, אם יורשה לי לומר בענווה, שאני איש של אנשים. בסופו של עניין, שליח ציבור אולטימטיבי שנוגע בציבור, אכפת לו מהציבור, וזה בא לידי ביטוי גם באופן שבו אני נוהג, לא רק כלפי עצמי, אלא גם כלפי הציבור. ואלה דברים שניתן לבדוק אותם. את יודעת, תמיד אפשר לומר על כל אחד, הוא יכול להביא לך נייר, כרום או משובח, חוברת שלמה מה הוא יעשה. המעשים שלי הם, לאורך השנים, הם המקדם, המחירות הטוב ביותר. למה צריך להצביע עבורי? תודה רבה, איתן.